פרס ירושלים לשנת תשע"ט בסימן הענקת חיים מוענק בזאת למכון פועה בראשות הרב מנחם בורשטיין. להענקת הפרס יעלו ויבואו מנכ"ל כללית פרופסור רעות דוידסון, הרב משה קליין רב המרכזים הרפואיים הדסה ירושלים, יחד עמם יעלו חברי הנהלת קבוצת בשבע. אני מתכבדת להזמין אל הבמה את הרב מנחם בורשטיין, ראש מכון פועה לפוריות ורפואה על פי ההלכה. לפני למעלה מ-30 שנה פנה אליי מורנו ורבנו הרב מרדכי אליהו, שנבחר לרב ראשי, והוא אמר, אתה יכול לסייע בידי בצדדים הרפואיים הלכתיים של כל הנושא של טהרת המשפחה, פוריות. נעניתי מיד, כי מהבית אבא שלי עסק הרבה בהלכה ואימי הרבה בחסד, וראיתי בזה שילוב מדהים של שני הדברים, וברוך השם אנחנו ממשיכים לאורם וצועדים מעלה בכל הנושא. התפקיד שלנו לעזור שלכל זוג יהיה ילדים, והתפקיד שלנו במסגרת הזאת לפתור את כל הבעיות. לכן המכון עוסק גם בצד הרפואי וגם בצד הלכתי וגם בצד הפסיכולוגי. אדם בעצם מגיע למכון והוא יודע שהוא יצא עם ילד. ולכן אני אומר בצורה חדה וברורה, כואב לי לפעמים שאני שומע כל מיני דברים מרופאים, אי אפשר היום במאה ה-21 למניינם להגיד לזוג, לך לא יהיו ילדים. הכל באהבה ובלי גרוש, לא לבקש כסף, להבין שהמטרה שלנו הוא רק לעזור. אפילו עכשיו חצי בוכה, כי זה ההתרגשות הזאת, שלהגיד לזוג, אנחנו יוצאים מפה עם ילד, זה עוצמה, זה כוח, זה מצווה, וזה תודה לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את השליחות הזאת, יופי של שליחות. בזאת למכון פועה בראשות הרב מנחם בורשטיין, על היותכם מרכז חסד עולמי ייחודי המשלב בין עולם הרפואה והמחקר המתקדם לעולם הפסיקה ההלכתית לדורותיה בתחומי המשפחה, על סיוע לכל הפונים בארץ ובעולם בתחומי הפוריות, הקניגולוגיה, הגנטיקה, טהרת המשפחה ועוד. נרבדיי כולם, אני נרגש לעמוד כאן, לעמוד לפחות בתיאוריה, לצד חברי, ידידי וחברותתי. התחלנו את הדרך בקומה השנייה בישיבת מרכז הרב בירושלים, שם למדנו בצוותא איש עם רעהו, ושם חלמנו את החלומות הגדולים לעתיד, לתקן עולם במלכות שדי, להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. הרב מנחם בורשטיין הלך בדרכו, וכפי שאמר בסרטון, אין מציאות בו משפחה תאמר איני יכולה ללדת. ההלכה יש לה פתרונות לכל דבר, לעולם המדעי, הרפואי והטכנולוגי יש אין סוף פתרונות, וכך צריך לשלב את שני הדברים כאחד ולבנות כאן ממלכת כהנים וגוי קדוש. אנקדוטה של חצי דקה. כרב המרכזים הרפואיים הדסה, המיישמים את זה גם בתוכנו, את השילוב, הגעתי לאחד מראשי הישיבות הגדולים בירושלים. והוא אמר לי, הרב קליין, אני רוצה לומר לך, איני חפץ בבית חולים המוצא פתרונות לבעיות השבת. אני חפץ בבית חולים שהשבת היא הפתרון. ונאמר פה משפט אמיתי ועמוק. הרב מנחם בורשטיין הוא מסוללי הדרך. כל העמותות באו מכוחו ומכוח כוחו. הוא פילס את הדרך בשעה שהנושא היה ארץ לא זרועה. ועל כך אני שמח שכאן היום אנחנו, הרב בורשטיין, לאורך ימים של שנינו,
סוגרים מעגל וממשיכים לילך. אני בהדסה בשילובים המרתקים של רפואה והלכה לכתחילה, ואתה בעולם הפוריות בשילובים של פוריות ורפואה. ומה שאנחנו רוצים זה להצדיע לך, הרב בורשטיין. שנים ארוכות, לילות ארוכים, דמעות רבות, והרצון לכל אורך הדרך להביא חיים לעולם, ואנחנו בהדסה לשמר את אלה שבאו לעולם. הקדוש ברוך הוא יעשה, נעשה ונצליח. מכון פועה, הרב מנחם בורשטיין, ברכות אין קץ.